שלום לכם, לשון עושה בקריאת בכף היד. נושא השיעור יהיה אצבע המורה, אצבע המים. מה הפירושה בהקשר של קריאת בכף היד? אצבע המורה בעצם תראה לנו מי אנחנו, מה הזהות שלנו, איך אנחנו רואים את עצמנו, איך אנחנו מתקשרים עם אנשים אחרים, איך אנחנו בעצם, האם אנחנו אנשים שחותרים במטרה, האם אנחנו נעשה הכל כדי להשיג את המטרה שאנחנו רוצים, או שאנחנו בעצם נרים ידיים בסופו של דבר, או שאנחנו נרים ידיים. ככל שהאצבע ארוכה והאצבע מלאה והיא ישרה, זה יראה לי על, אותו, על אדם שבעצם הוא יודע מה הוא רוצה. הוא אדם שהביטחון העצמי שלו הוא טוב. אדם שיחתור למטרה וישיג הכל כדי להשיג אותה. ככל שהאצבע קצרה והיא דקה, והרבה פעמים היא ייתכן שהיא תנטה לכיוון האצבע האמצעית, אצבע האדמה, זה יראה לי שאותו אדם יש לו בעיה באיך שהוא מסתכל על עצמו. הרבה פעמים אותם אנשים יחשבו שהחיים איכשהו דפקו אותם, שאנשים החיים דפקו אותם, הביטחון העצמי שלהם יהיה די נמוך. ומכיוון שכך, הרבה פעמים אותם אנשים יהיו אנשים שלא בעצם יקשיבו לשלטונות או להיצעה של אנשים אחרים, בגלל שהחיים דפקו אותי, למה שאני בכלל יעשה משהו טוב, יקשיב לשלטונות או משהו בתחום הזה. הרבה פעמים תראו שהאצבע אצבע המים, אצבע המורה, כשהיא נוטה לכיוון האמה, שהיא אצבע האדמה, אצבע האמה זה בעצם אנחנו, זה אצבע של איך שאנחנו הרבה פעמים שהיא נטועה, כמו האדמה, האדמה היא נטועה במקום. אז אותם אנשים הרבה פעמים הם יבחרו להאמין ולהיות דתיים מאוד, כיוון שאין בהם את הביטחון העצמי בעצמם, הם צריכים למצוא את זה חוץ מהם, בדת, באמונה שיש אלוקים, על ידי כך בעצם הם מכסים על זה שבעצם אין להם את האמונה בעצמם, אז מבקשים בעצם מהקדוש ברוך הוא שיעזור להם לעזור להם בחיים שהם נמצאים שם. עוד דבר מסוים שהייתי רוצה להוסיף, אם תראו אנשים שיש להם טבעת על אצבע מורה, הרבה פעמים הטבעת בעצם מורה תראה לי אם אדם לא מודע למעלה של אצבע מורה, זה יראה לי על אדם שיש בו חוסר של ביטחון עצמי ברגע זה בחייו, והוא מנסה להתגבר על זה, אז באותו זמן. וכל זה במצב שאת באמת אדם לא מודע לכך, אבל ברגע מסוים שאדם רוצה, מודע למעלות של האצבע, הוא רוצה בעצם להעלות את עצמו, להרגיש יותר ביטחון עצמי בעצמו, אם הוא ישים טבעת על האצבע, בעצם הוא איכשהו ייקח את עצמו טיפה למעלה, והביטחון העצמי שבו הוא יגבר. אוקיי, עד פה השיעור להיום. מקווה שנהנתם מהשיעור. אשמח לענות לשאלות. ותנו לי לייק, חבר'ה. אוקיי, עד פה לשיעור הזה.